נחל ערוגות. טוב, אז זאת המפה של נחל ערוגות, ומה שאני מאוד אוהבת במסלול הזה זה שבאמת אפשר ככה לאתגר את עצמנו ולעשות שם כמה מסלולים, ככה שיש מסלולים שמתאימים למשפחות עם ילדים, ויש מסלולים שהם יותר למטיבי לכת, וכל זה בשמורה יחסית קטנה ומסלול מאוד מאוד נחמד. אז בעצם אתם יכולים לראות שמהכניסה יש את המסלול האדום, שזה בעצם הליכה, זה מסלול היבש, ויש את המסלול הכחול, שזה המסלול הרטוב. את המסלול הרטוב אני ממליצה למשפחות עם ילדים, ולכאלה שהם לא מטיבי לכת ורוצים ככה מסלול בכיף שלהם כשחם. זה בעצם מסלול שמגיע עד המפל הנסתר, שזה בעצם מפל יפהפה שיש בסוף המסלול הבסיסי, ובגובה של 10 מטרים, מתחתיו יש בריכה, מאוד מאוד נחמד להיות שם. ואם הולכים בדרך היבשה, בעצם אתם יכולים לראות שיש התפצלות למסלול שחור של מעלה בני המושבים, שזה בעצם מעלה מודרני שנפרץ על ידי פלוגת בני המושבים, ככה, בגלל זה השם שלו ככה, ובעצם הוא מוביל אל רמת המדבר, והוא המעלה הקשה ביותר, זה ממש למי שמטיב לכת ורוצה להגיע לתצפית. יש גם את מעלה האיסים, שזה מעלה קשה שמוביל להר צרויה. לא עשיתי את מעלה האיסים ולא עשיתי את מעלה בני המושבים. אני אחרי המפל הנסתר המשכתי במסלול לכיוון איפה שיש תמרור כזה של אין כניסה. שם בעצם יש את כל הבריכות, את המעיין ערוגות והבריכות העליונות. זה החלק האיתן של הנחל, שהוא נובע מבין צלעים, ויש שם בריכות יפות ורחבות ידיים. מדהים מדהים מדהים. וגם רבע שעה בערך אחרי הכניסה, תוכלו לראות את המגלצ'ה, גליצ'ה, שזה בעצם בריכה שמעליה יש מגלצ'ה מאבן טבעית. בימים עמוסים, אז ילדים ככה לא זזים משם. ממליצה בחום, אם יצא לכם, להתגלץ' משם, כיף חיים. לא, בגלל הרוח. המים לא קרים, כן. תקפצי רחוק. מה, עודד, למה לא הלכת לעזור לו? אני לא טוב בטיפוסים כאלה. כל הכבוד.
ממשיכים בשביל, בעצם מגיעים לנקודה הזו, שיש לנו בעצם את האופציה של המפל הנסתר, מעלה האיסים והבריכות העליונות בסוף המסלול של נחל ערוגות. אני ממליצה בחום ללכת לבריכות העליונות, מדהים שם, להביא בגד ים ולהיכנס עם שכפכפים או סנדלים כי יש קצת אבנים, ואפשר גם לקפוץ משם, כיף חיים משוגעים. ועכשיו חזרה למפל הנסתר. טוב, אז אני כבר בסוף המסלול, יש פה פינות ישיבה כזה בחוץ, נורא נחמד לכל המותשים והמותשות. יש פה איזה מקום גם לקנות ארטיקים נראה לי. ממליצה בחום על המסלול הזה, ממש ממש נהניתי. החלק של המים גם ממש ממש כיפי, אז אל תשכחו לקחת גם נעלי הליכה וגם סנדלים. וגם איזה קפוצ'ון שיהיה לכם בתיק למקרה שקר לצאת מהמים, תלוי כמובן מתי אתם מטיילים. ומגבת, אני ממליצה על מגבת שמתייבשת במהירות. ותודה שבאתם לטייל איתי, נתראה בפרק הבא.